הנה, ואין נראה. איתי, כדורגל, איתי, כדורגל. לא משתיבת מוז, כאילו. שמנו שם במטעים שם. לא, לא, שעץ! פשוט מסתכל על המוק. שחי, יש לי כאילו בראש את התמונה של רום מתחשמל על ידי ביבי שהוא קשור למיטה. הוא היה מת. נו! מה זה פאקינג כל פעם? Oh my god. Boom, fetch it down.